קודם כל, אולי נתחיל דווקא עם ארז, מהסיבה הפשוטה שארז יש לו עסקים ב-40 מדינות בערך? מעל 20. מעל 20, אוקיי. 40 זה מעל 20. אז בואו קודם כל תיתן לנו תמונת מצב. אתם התרחבתם דרמטית בחול בשנים האחרונות. חלק גדול מהפעילות שלכם היום הוא בכל העולם וביבשות. אתה מסתובב הרבה, תן לנו תמונת מצב גלובלית, איך אתה רואה את עכשיו, עד כמה הנזק הוא קשה ולאן הנזק מגיע. התחלנו ממשבר פיננסי עמוק, משבר אמון בעקבותיו, מאמר מוסגר רק כדי לקבל איזושהי תחושה. הקטגוריה הכי צומחת היום בוולמרט היא כספות בארצות הברית. לא הכי גדולה, אבל הכי צומחת. אולי תהיה גם הכי גדולה. בעקבות המשבר אמון הזה, אנחנו רואים למעשה מיתון גלובלי מתפתח. במרכז המיתון, צפון אמריקה, 86% מהאנשים בצפון אמריקה כבר אומרים שיש מיתון. אחר כך אירופה, סדר גודל של 85-90% מהאנשים באירופה המערבית אומרים שיש מיתון. אחר כך מרכז מזרח אירופה, במקום השלישי מבחינת ההשפעה והעוצמה, לשם הייתי מחבר את מקסיקו וארגנטינה. אחר כך דרום מזרח אסיה, ובסוף בסוף המזרח התיכון מבחינת ההשפעות. אנחנו נמצאים למטה, האבנים נופלות למעלה מהר, אם אנחנו לא נערך הם יפגעו גם בנו, בכולנו. אני חושב שמה שאנחנו למעשה נראה כאן, נראה כאן את המשבר הגלובלי הזה, את המיתון שמתפתח במדינות האלה, בוודאי משפיע על כולנו ב-2009, ומבחינתי ובעיניי אין ספק שההחלטה שלנו צריכה להיות מול איזה תרחיש אנחנו עובדים, פחות כמה זמן זה ייקח, כמה עמוק זה יהיה, מול איזה תרחיש אנחנו כמנהלים מכינים את הארגונים שלנו ונערכים לקראת שנת 2009. רגע, ארז, שרק כדי לזה, אנחנו באמת אי של יציבות? אנחנו, מצבנו הכי טוב היום שאתה מסתכל? זה אמיתי הדבר הזה? חשבתי שזה סיסמת בחירות. אנחנו נכנסים למיתון הזה יותר מאוחר. אנחנו במידה מסוימת לא מסתכלים למציאות בעיניים עדיין. ממחקר שאנחנו ערכנו דרך האינטרנט, דרך אגב, בנובמבר, לא מזמן, 25% מהאנשים בישראל חושבים שאנחנו במיתון, פער ענק מול כל המספרים האחרים. דיברתי על צפון אמריקה 85%, אירופה בין 85% ל-90%, דרום אמריקה היום סדר גודל של 50%, אסיה סדר גודל של 50%. בישראל 25% מאמינים שאנחנו נכנסים למיתון היום. אנחנו עדיין לא מסתכלים למציאות בעיניים, אנחנו ניכנס למיתון יותר מאוחר. המבחן שלנו כמדינה זה כשהעולם יצא מהמיתון, וממיתון יוצאים בסופו של דבר, כשיוצאים, יוצאים מהר, והעולם ימשיך לצמוח, יחזור לצמוח בחזרה, שאנחנו לא נהיה יותר מדי זמן במיתון שהתחיל מאוחר ויגמר מאוחר. ניכנס יותר מאוחר למיתון הזה, ההשפעה עלינו יותר קטנה, כי המשבר הפיננסי יותר רחוק מאיתנו בשלב הראשון. המשבר הפיננסי שהפך למשבר אמון והפך למשבר אמון של צרכנים, וכתוצאה מכך למיתון גלובלי, מגיע אלינו כתוצאה מהמרחק שלנו מהמשבר הפיננסי יותר מאוחר, אבל הוא יגיע אלינו. המבחן הגדול שלנו, שנדע לצאת מספיק מהר ולהתחבר חזרה לעולם כשיתחיל לצמוח בחזרה. רועי, סיפרת לי שהשתתפת השבוע באיזה אירוע, לא משנה, והרגשת קצת שאולי חלק מהמנהלים וקצת מהאנשים סביבך קצת חיים באיזה הכחשה? קודם כל, תיקון, אתה דיברת מקודם על זה שמדוף ניהל 17 מיליארד דולר, הוא גבה דמי ניהול על 17 מיליארד דולר. אני חשבתי שזה מה שקובע, כמה דמי ניהול שאתה... אז אצל בחלק מהמקומות זה נכון, ואפרופו כספות, זה אני חושב קצת אופטימי, כי זה בהנחה שיהיה מה לשים בכל אותן כספות, אפרופו אותן 17 מיליארד דולר, אבל... אין לי מה להוסיף. אני חושב שהתחזית שנתת בהתחלה היא נכונה. אולי אי אפשר להעריך את משך המשבר, אבל זה משבר קשה, זה משבר נורא, ו
אם דיברנו על פאנל של מנהלים, מי שלא ידע להתאים את העסקים שלו לפני שבוע לשנים מאוד קשות, אז יצטרך לעשות את זה כשהתהליכים האלה יהיו הרבה פחות אפקטיביים. ככל שאתה מקדים ונערך, המשמעות של המהלכים האלה הם הרבה יותר משמעותיים, אבל לגבי הכיוון, אני חושב שהוא, לכל מי שעיניו בראשו, הכיוון הוא ברור והכיוון הוא מאוד קשה. אבל רועי, לפני שנרוץ קדימה, אני ברשותך רוצה לדבר איתך טיפה אחורה. אתה קודם כל הכרזת מלחמה על מי שקוראים היום הטייקונים, אבל בעצם זה לא רק הם, על הלווים הגדולים. אמרת להם, תחזירו את הכסף, תחזירו את הבונוסים, תחזירו את המטוסים, נרים לכם מסך, ניקח מכם את המניות. אבל בינינו, כיוון שאנחנו פה בחדר סגור, אנחנו נעלים שיחה פרטית, זה לא בעצם מה שאתה עושה, זה, תסלח לי, ספין העשור. במקום שתבוא ותגיד, חילקנו כסף, עשינו טעויות מטורפות, כסף שנמסר לנו בנאמנות, חילקנו בצורה לא מקצועית, אתה בא בטענות לאלה שלקחו כסף, נתת להם מרצונך החופשי. אז קודם כל אנחנו באנו ואמרנו דבר מאוד ברור, התעשייה הפיננסית בכל העולם נתנה, לא תמחרה נכון את הסיכונים, לא דרשה פרמיית סיכון מספיק גבוהה על האג"חים, לא דרשה רמת ביטחונות מספיק טובה, מספיק נאותה, וכמי שמייצג לצורך העניין את התעשייה הפיננסית כאן, אז בהחלט צריך היה לעשות את הדברים גם בתחום הזה בצורה טובה יותר, נקודה. זאת אומרת, אין בכלל מה לחלוק. אני מנהל בסך הכל בית השקעות בישראל, גדול, הכי גדול, אבל אנחנו רוצים לא לחזור על טעויות עבר קשות שנעשו כאן. ולמשל, בדרך כלל ההחזר של האג"ח הקונצרני במדינת ישראל היה עם שיעורים מאוד גבוהים. דרך אגב, השיעור המחיקה היה יותר נמוך מאשר במערכת הבנקאית, למרות איכות ביטחונות נמוכה יותר. אבל היו מקרים של אנשים, של גופים, של ארגונים, שלא החזירו את כל הכסף. ולא רק שלא החזירו את כל הכסף, גם לא פיצו, אם בצורת מניות או אם בצורה של הזרמת הון פנימה לתוך החברות, לא פיצו את בעלי איגרות החוב. יותר מזה, באו לסיבוב נוסף בשוק ההון וגייסו עוד פעם כסף. ומה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, יש חלב שנשפך, אי אפשר יהיה להחזיר אותו, אבל הרבה מאוד תלוי בעמידה שלנו מול אותם גופים ויצירת סטנדרטים שיגידו שלפני שאנחנו מוכלים על חלק מהחוב, אנחנו נדרוש מבעלי החברה, ואני מדגיש לא רק מהחברה אלא גם מבעלי החברה, כשבאו לגייס כסף אנחנו לקחנו בחשבון מי הם אותם גופים, האם הם יעמדו מאחורי החברות, אנחנו נדרוש שיושקע בחזרה כסף מהחברה. חלק מהכספים שיצאו מהחברות נועדו בשביל לממן תגמול, למשל של מנכ"לים, למשל של בעלים, בצורה שכביכול אמור היה לשקף את הרווחים שנוצרו באותה החברה. אבל רווחים הם לא רק של שנה אחת, הם לא קלנדרים לשנה X, הם צריכים להיות על פני שנים, ולכן אם בראייה רב שנתית לא נוצרו באמת רווחים באותם חברות, ובהיבט הזה זה לא כל כך רחוק ממה שתואר פה בקרן אפקטיבית בארצות הברית, אם לא נוצרו רווחים אז גם הבונוסים האלה לא מגיעים, וכשם שידעו להוציא כספים מחברות, ידעו להחזיר כספים מחברות. ולכן לפני שאנחנו, בתור מי שמייצג כספי פנסיה, לפני שאנחנו נמחול אולי על חלק מהחוב, אנחנו נדרוש מהחברות ומהבעלים להכניס את היד לכיס, להזרים הון, להחזיר כספים לאותם חברות. רועי, אתם כופרים בעניין של בעם, ברבון מוגבל? אנחנו אומרים משהו פשוט.
מי שירצה לחזור ולגייס כספים אצלנו, אני יכול לדבר רק בשם פסגות, אנחנו נדרוש ממנו להגיע איתנו להסדר שיהיה מתואם איתנו, לא להסדר שלא יהיה מתואם איתנו. יכול להגיע גם להסדר שלא יהיה מתואם איתנו, אבל אנחנו מראש אומרים, הדלת שלנו תהיה סגורה למי שלא יעשה הסדרים שיהיו מתואמים איתנו. זה לא אומר שאנחנו נוכל להחזיר את כל הכסף, כי אני אגיד פה פעם שנייה או פעם שלישית, המערכת צריכה לתקן את עצמה, יש כספים שלא יוחזרו, אנחנו מבינים את זה, אבל גם במסגרת התנאים דהיום אפשר לעשות את הדברים הרבה יותר טוב ממה שעשינו בעבר. ואני חושב שאם כל הגופים המוסדיים ילכו על הגישה הזאת, אז בסופו של דבר יהיה אפשר להקטין חלק מהנזק, אי אפשר יהיה להחזיר בחזרת הגבוה. רואי, לפי הפרצופים שאני רואה פה בקהל, ואני לא אגיד שמות, יש לך פה לקוחות פוטנציאליים של איזה 2-3 מיליארד שקל. אני לא אגיד איך זה מתחלק, אבל יש לך פה 2-3 מיליארד שקל. עכשיו, תסביר לכל האנשים פה שרובם הפסידו בדרך זו או אחרת הרבה מאוד כסף אצל בתעשייה הפיננסית, למה לעזאזל שהם שוב יבטחו בכם? עכשיו, למה? תסביר להם, אחרי שראינו מה קרה שבשנה האחרונה נמחקו לפעמים תשואות של 15 שנה. תסביר. אז קודם כל שאלה טובה, ולא כל מי שנמצא בתעשייה הפיננסית צריך לפתוח בו, למרות שאנחנו מוכרים בסופו של דבר מוצר מאוד בסיסי. יש סייקל של עסקים בעולם, יש סייקל של בורסות בעולם. צריך לשים את הדברים בפרספקטיבה. כשאמרתי שהמצב מאוד קשה, הסתכלתי במיוחד קדימה. קופות הגמל בישראל בעשרה חודשים הראשונים של השנה איבדו סדר גודל של 15-16% תשואה. זה הרבה, זה לא סוף העולם. בעולם ראינו ירידות יותר גדולות ברוב המקומות, ירידות יותר משמעותיות. אני מסתכל על כספי פנסיה שמופקדים אצלנו, על עמית בגדיש, שזה קופת הגמל הגדולה שמנוהלת אצלנו, ואני מסתכל על מצבו לפני 3 שנים ולפני 5 שנים, הוא עדיין מורווח. הוא מורווח הרבה פחות ממה שהוא היה מורווח לפני שנה, זה ברור, אבל הוא עדיין מורווח. לכן חייבים להסתכל בוודאי כשמדובר על חיסכון לטווח ארוך, בפרספקטיבה על הדברים האלה. בסופו של דבר, שוק ההון, שוק אג"ח מדינה, במיוחד בזכות במערכת חיסכון לטווח ארוך בישראל, יש הרבה תמריצים של מיסוי, מאפשר לך להשיג תשואה טובה על כספך לאורך זמן. ברור שהדברים האלה, מי שניהל את הכסף ברשלנות בשנה האחרונה וספג הפסדים לצורך העניין כפולים מזה, ואם במיוחד אם הוא איש מאוד מבוגר, היכולת של אותו בית השקעות או של אותה, של אותה חברת ביטוח להחזיר את הכסף היא נמוכה, הייתי אומר אולי אפילו בחלק מהמקרים היא אפסית, אבל לגבי רוב החוסכים, בהנחה שאנחנו בעוד סייקל, שאנחנו לא ניצא ממנו בשנה הקרובה, וצריך להדגיש את זה, המצב הוא היום לא פשוט. כשבודקים את הדברים על פני זמן, עדיין אנחנו מדברים על תשואה חיובית במקומות שניהלו את הכסף בצורה אחראית. אז לא צריך להגיע למצב קיצוני של להפוך כל בית השקעות לאירוע כמו שתיארנו כן. מקודם. בוא נהיה קצת יותר אופטימיים. עמוס, בוא אני אגלה לך סוד. כל איש עסקים שאני פוגש, וגם כמה מאלה שיושבים פה על הפאנל, אני לא אגיד לך מת, נורא נורא מקנאים בך. למה? אתה? הרי אמרת שעכשיו יוצא האוויר. כן? מה לא, שאני מוכר אצלך זה זמן אוויר. נכון, נכון, אבל זה בדיוק העניין. אצלך אתה ממשיך להשפריץ כסף. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך, למה כולם נאנקים, לכולם קשה, כולם זה, ואיך זה שאתם ממשיכים להשפריץ כסף? האם זה בגלל שאתה פשוט מנהל פנטסטי, או בגלל שמנכ״ל משרד התקשורת אומר שאתם קרטל, והממונה על אגף התקציבים באוצר אומר שאתם קרטל? תראה, קודם כל, לפחות מאיר ידידי הפנים את זה שכנראה לא עומד להיות קל. למה? כל כנס שפותחים את הכנס, מתחילים בזה, נא לכבות את המכשירים הסלולריים. מאיר לא אמר את זה. הוא אמר, אתה יודע מה, למה שאני אקלקל לעמוס את העסק? והוא לא אמר את זה, אז תודה רבה מאיר. דבר שני, לגבי המצב עצמו, ובוא קצת נהיה עם הומור, לפחות שחור קצת בהתחלה, אנחנו כולנו הרי מאמינים, לפחות ברמה של המנהלים,
כבר מזמן הפנמנו שלא הולך להיות קל. אבל הרי יש בו, הרי כלכלה של ציפיות, אז אולי נשב כולנו, נחזיק ביד, כן, אחד לשני, ונעשה כמו יוגה, ונאמין עכשיו, נתפלל ונגיד שלא הולך להיות קשה. אז אולי זה יתהפך הגלגל. אבל... אולי אם נחזיק אותך, ינזל משהו אלינו, אנחנו בעד. אז קודם כל, אתה צודק, נכון לרגע זה, כן, התוצאות שאנחנו פרסמנו ברבעון השלישי, כן, היו תוצאות C, וכן, אכן, כן, פרסמנו תוצאות מצוינות, ואני לא מתבייש בזה. נכון שבמדינת ישראל יש תמריץ להיות בינוני. כי אם אתה עושה כסף, אז כנראה שאיפשהו אתה גנב, ואם אתה מפסיד, אתה מטומטם. אז כנראה צריך להיות, יש מה שנקרא תמריץ להיות באמצע. ולגבי מה שאמר, ואני שמעתי את מה שאמר ראש אגף התקציבים, כן, זה, הוא נדמה לי ניהל את הוט פעם, כשהוט דיממה למוות. כן, ואני לא זוכר שהוא דיבר אז על אוליגופול, כן, של חברות הכבלים. דואופול. דואופול, סליחה, של חברות הכבלים. ויותר מזה אני רוצה להזכיר, ולא שאני מרגיש צורך להתנצל באמת שלא, אני מזכיר שהממשלה מימנה חברה בשם נרה, שהיא שילמה לה, כדי לבדוק האם בשוק הסלולר במדינת ישראל יש כשל שוק. המדינה מימנה את זה, לא אני. והחברה הזאת אמרה שבשוק הסלולר במדינת ישראל אין כשל שוק, ששוק הסלולר במדינת ישראל פחות ריכוזי מאשר הממוצע בעולם, שחברות הסלולר במדינת ישראל הרווחיות שלהם יותר נמוכה מאשר חברות תקשורת בממוצע בעולם, שמחירי הסלולר במדינת ישראל כל הזמן יורדים, ואני מצטט, אפשר לקרוא את זה בפשטות בדוח של חברת נרה, ושמחירי הסלולר במדינת ישראל כל הזמן יורדים והן בנמוכים בהרבה מאשר בעולם המערבי. עכשיו למשל, הציבור הישראלי לא יודע שבמונחי כוח הקנייה, מחיר דקת שיחה במערב אירופה הוא כמעט פי שתיים יותר מאשר משלם אזרח ישראלי. אין לי טענה אגב נגד מי שרוצה להגביר את התחרות בשוק הסלולר, אין לי טענה. אין לי טענה גם אפילו מי שיאמר, כן, שמחיר דקת שיחה בישראל הוא באמת זול, אבל אנחנו רוצים שיהיה עוד יותר זול. זאת ציפייה לגיטימית. יש לי טענה למי שמה שנקרא הפופוליזם אצלו בפה, והוא יודע את העובדות לכשאסורן, והכי נוח זה מה שנקרא להקות את חברות הסלולר, ואני לא מעמיד את עצמי כמסכן. עכשיו לגבי העתיד. תראה, חלק מהבעיה של חברה, של ענף, או סליחה, לא הבעיה, האתגר שלנו בענף הסלולר, זה שזה ענף צעיר יחסית. אנחנו חגגנו 14 שנה, אנחנו חוגגים עכשיו בדצמבר, אנחנו חוגגים 14 שנה, זה פחות או יותר, גם תעשיית הסלולר חיה סדר גודל של הזמן הזה. אין כל כך ניסיון נצבע את הניבוי הדלה שלנו, ואני יכול לדעת, למשל, כשאני הייתי פעם בתעשיית הנייר, והייתי, אתה זוכר? כן? חיתולים, אלה, חיתולים. לא רק חיתולים, היינו בחברת האם, ייצרנו גם נייר להדפסה, מה שאתה אגב קורא ממנו, ואני זוכר ש... ואני לא מדבר לפני הרבה שנים, אני מדבר לפני 15 שנה, כדי לדעת מה גמישות הביקוש לסלולר, מה יקרה לצריכת זמן אוויר, או לצריכת שירותים אחרים כאשר יש מיתון. אנחנו לא יודעים. וזה לכן אני אומר, אם אתה שואל אותי, אם אני יודע מה יקרה מחר בבוקר, אני לא יודע. אני בוודאי יכול להגיד לך שזה חלק מהאתגר הגדול של ניהול בתנאי ודאות, שאנחנו צריכים להכין את שנה הבאה. חלק ממה שמטריד אותי הרבה פעמים, אתה יודע, כשאני חושב על המצב, הרי כולנו פותחים את העיתון ורואים זה, כן, כאן נסגר ושם נסגר, אתה אומר, טוב, הרי בסוף זה יקרה גם אצלנו, אז אתה נערך, אבל אז אתה בעצם מבין שכשאתה עושה את הדבר הזה וכשאתה נערך, אתה בעצם מאיץ את הגלגל, כי אחרי הכל זה אחד אחרי השני כמו כדור שלג. עמוס, אתה יודע, אמרת שאתם ענף צעיר רק 14 שנה, ומאז שאני עוקב אחרי הענף שלכם הרבה שנים, אז כל הזמן מדברים על Voice Over IP ועל WiMAX, וכל פעם יש תמיד להיטים כאלה, אבל בסוף היום, כשאני מסתכל, אני חושב שבשנת 2008, המודל העסקי של סלקום, של תעשיית של חברות הסלולר בארץ, לא שונה מהותי מהמודל העסקי שלהם בשנת 98. אתם עדיין מרוויחים את רוב הכסף שלכם מזמן אוויר, שלוש חברות. כן, אגב, זאת הוכחה טובה לכך שיכולת הניבוי שלנו בכלל,
כן, לנבא מה עומד להיות. למרות שראיתי שעשית פרצוף שעלה הסקייפ שלו, אז ראיתי שאתה לא אהבת את העניין הזה עם הסקייפ. נכון, אני רוצה לספר פה באמת קוריוז. כשאני התפרסם שאני עומד להיות מנכ״ל סלקום, ואני הרי לא נולדתי בשוק התקשורת, כפי שאתה יודע, באתי מעסקי אוויר אחרים, והתפרסם הייתה אז כתבה, נדמה לי אם אני לא טועה, זה היה באקונומיסט, שהכותרת שלה הייתה, כן, שה-Voice over IP יהרוג את חברות הסלולר. ואז באמת, ואגב, אני לא ראיתי את זה, שלח לי את זה את אחד החברים שלי, ואז שאלתי אותו האם זה רמז, כן, שאני אברח כל זמן שאני יכול. כי זה מה שהיה הכתבה, אז אני מדבר על לפני 3.5 שנים. החיובי היה שאחרי שבוע התפרסמה כתבה שאמרה שה-Voice over IP יהרוג את החברות התקשורת הנייחת. לא את התקשורת הניידת, אלא התקשורת הנייחת. אגב, גם חודש אחרי זה, הבן שלי הקטן, שהוא בוגר מדעי המחשב, עבד אז בזמנו ב-TI, Texas Instrument, ובאמת שאלתי אותו, במה אתה עוסק? אז הוא אומר לי, אבא בן כובחו לא תבין, אז שאלתי אותו בכל זאת. ואז הוא אומר, אני עוסק בפיתוח הווי-פיי. אז עדיין לא עמדתי על דעתי בצורה מלאה, וידעתי אבל שזה דבר שהוא לא טוב כל כך לביזנס של חברות הסלולר, ואז אמרתי לו, אני מבין שאתה עוסק בפיתוח משהו שיהרוג את העסק של אבא שלך. אז הגרייס היחידי שהיה לו זה היה לומר, כן, אבל לא בזמנך. אני לא יודע כמה זמן הוא לקח בחשבון שאני אהיה בקדנציה, אבל זה מה שהיה לו לומר. לעצם העניין אני רוצה לומר, שאחד נכון, הנה עוד מקרה, ואני יכול אגב לתת עוד מקרים אגב לגבי יכול לשנה. קיימנו דיונים אל תוך הלילה על האיום הגדול, ייצרנו נייר, כן, להדפסה, על הפייפרלס אופיס. זוכרים את הדבר הזה? הפייפרלס אופיס, כן? איפה אנחנו היום בפייפרלס אופיס? כן? יותר מזה אני יכול לומר הרבה פעמים לגבי יכולת הניבוי. אם מישהו היה בא אליי היום והיה אומר לי, עמוס, תשקיע ב-SMS. אני מדבר, קח אותי עכשיו אחורה 10 שנים, תשקיע ב-SMS. הייתי אומר לו, מה זה הדבר המטומטם הזה? מי ישתמש בדבר? כשאתה יכול להשאיר הודעה קולית, אתה יכול לדבר, למה להשתמש בדבר הכל כך לא אינטואיטיבי הזה? כן, ותראו איפה אנחנו נמצאים היום, ואני יכול לתת עוד הרבה, למה נדבר הרבה? מי האמין שהסלולר יגיע לאן שהגיע? אחרי הכל, כשהשקיעו בסלקום, כן, אמרו, אז אמרו, אני זוכר שפלאפון הייתה אז עם 100,000 מנויים, 150,000 אמרו, אם הסלולר יגיע ל-200,000 מנויים, סלקום, באמת זה יהיה בוננזה לא רגילה, ואיפה אנחנו נמצאים היום? כך שה-Voice over IP נכון לרגע זה, ואינני יודע לבוא ולהגיד לאן זה הולך, יש לפחות טענה שזה לא לחינם לא מתרומם, נכון לרגע זה, ושוב אינני יודע, אני יכול להגיד לך דבר אחד, בכל רגע נתון, מה שאני התפקיד שלי זה ללמוד מי יכול לתת לי סתירה ומאיפה אני יכול להרוויח. זה המטרה גם כשאני לא מבין, זה המטרה. או זה בעצם האמצעי שאתה יכול לעשות כשאתה לא יודע. אבל חלק מהעסק הוא בכך שהטענה שזה עדיין לא מתרומם, שאין ארוחות חינם. המודל שבו דבר קיים והוא נותן שירות חינם, בלי שמישהו בסופו של דבר מתחזק, נותן רמת שירות, כנראה שלא כל כך מצליח. יש הבדל בין לתת מוצר שבו רק קומץ של גיקרים יודעים להשתמש בו, כן, והוא מתאים לרמה הזאת, לבין דבר שצריך להתפתח לרמה של שירות המוני. ושוב אני אומר, אני אינני מזלזל בזה, זה איום וככה אנחנו מתייחסים לזה. אגב, אני לא בטוח שאין ממש ארוחות חינם, לפחות מנקודת המבט של הצרכנים. אני חושב שרוב האנשים פה בחדר שמעו על חברת גוגל, הם משתמשים בה כל הזמן, וזה בינתיים לא עולה להם כסף. אני חושב שהם די מרוצים, בדרך כלל יותר ממה שהם מרוצים מחברת הסלולר שלהם. כן, אבל קצת. רק דבר אחד, רק בהבדל אחד, שהאינטרנט קם כרשת ציבורית, אני מזכיר, שאף אחד לא השקיע שם כסף, כן? ויותר מזה, יש מודל, זה לא שאין מודל. גוגל מרוויחה מצד שלישי. עכשיו, גם אגב בשוק הסלולר, היום מדברים על מודלים שעדיין אנחנו עשינו ניסוי, מה שנקרא, הכנסנו את האצבע למים הקרים לפני חודשיים כשהשקנו את היוזמה של זמני, כן? אל תסתכל בפרסום אם לא משלמים לך. למה? מפני שאומרים, אתה יודע מה, בוא, במקום לשלם בעצם, במקום, ואתה תקבל את הזיכוי בזמן אוויר. אז זה מודל. איך זה באמת הולך? אז זה עדיין התחלה ולא, וזה עדיין הגישושים הראשונים, כי בסופו של דבר, הלקוח בסלולר עדיין
לא אוהב שמטרידים אותו מ-SMS ועד פרסום. מישהו אין ארוחות חינם באמת, לא באינטרנט, אגב לא באינטרנט, וגוגל בלי עין הרע מרוויחה, הלוואי עלינו מה שגוגל מרוויחה. ואיננו, אגב, אינני צרה בהם. ברור, ברור. הם פיתחו באמת דבר לא נורמלי, וזה באמת מגיע להם. מאיר, בוא נעבור קצת, נתברר, נעבור קצת לחוף המערבי. לפני שנה ביקרתי בגוגל פלקס, היה נורא כיף. הלכתי שם בפנים, הכל היה עליז, המון קפיטריות, המון אוכל, המון כלבים שרצים של העובדים, שמחה והילולה. גם עכשיו זה נראה ככה, או שאפילו אליכם משהו הגיע? אני אענה לך על זה, אבל לפני זה אני פשוט מרגיש חובה להגיד משהו לגבי עמוס פה שעמד במטחי היריות שלך. אחד, אם לא ביקשתי מכם לסגור סלולרי, אז עכשיו אחרי ששמעתי את השאלות של עמוס, וככה הוא מתייחס את השאלות של גיא, ככה הוא מתייחס לחברי הפאנל שלי, אז אני מבקש מכולכם לשלוח עכשיו SMS אחד לשני, רק בשביל לפצות על השאלות. אבל ברצינות רגע, לגבי השאלה שלך, אין ספק שגוגל תמיד היה לה מאוד מאוד חשוב, וגם היום התנאים של העובדים שלה, אבל הרבה יותר חשוב מהתנאים, שאומנם מצטלם טוב ואתם מאוד אוהבים את זה בתקשורת, כי זו תמונה יפה בעיתון או בטלוויזיה, הרעיון של העצמת העובדים. לאפשר באמת לעובדים להיות במקום שיש להם השפעה עצומה על צרכנים בכל העולם, ולעשות את זה בסביבה שהיא מאוד מאתגרת, גם אינטלקטואלית וגם ביצועית. ואין לי ספק שגם היום אם תסתובב במאונטן ויו לצורך העניין, אתה מוזמן גם אלינו למשרדים בתל אביב, גיא, אתה תקבל בדיוק את הסביבה הזאת. עכשיו תראה, אני חושב שאין ספק שבתקופה כזאת, וכולם הגדירו פה מה הולך להיות, אין ספק שכל החברות צריכות לעשות דבר ראשון, חושבים על התמקדות, על איך הם מתמקדים ואיך הם נעשים יותר יעילים ויותר אפקטיביים, ובעניין הזה גם גוגל היא אחת מכל החברות, היא לא איזושהי חברה יוצאת דופן בעניין הזה, וגם היא צריכה לחפש את המקומות שבה היא יכולה להתייעל ולהיות אפקטיבי, אבל אני משוכנע שאם תבוא תראה חיוכים לאנשים על הפרצוף, וזה הדבר החשוב. ארז, רציתי לשאול אותך רגע, הייתה לנו איזו שיחה פה מקדימה לפני זה לגבי 2009, ואולי אפילו מעבר לזה, זה הולכת להיות, אמרת, בטופ ליין קשה יהיה יותר לשלוט בהכנסות, ואין ספק שזה הולכת להיות שנה שמסתכלים אחרת על צד ההוצאות, כפי שלא הסתכלנו הרבה שנים. ראשית, אני רוצה רגע להתחיל רגע באמת מהסוף, אני אחזור מיד אחורה. אני חושב שצריך להסתכל על הדברים בפרופורציה הנכונה, כל כמה שנים. ובסך הכל אנחנו אחרי גאות של 7-8 שנים, מ-2001 בעולם, כל כמה שנים, בסייקלז האלה, מגיע שנה, שנתיים של העתה, מיתון, לפעמים העוצמה קצת יותר גדולה, זה יעבור. ובעיניי, גם אם יהיה קשה לחלק מאיתנו, ויהיה קשה לחלק מאיתנו, צריך באמת לנסות ולהפוך את זה להזדמנות, זה קצת נשמע כמו איזה buzzword, אבל הזדמנות בכמה מובנים, וכאן אני חוזר חזרה ונוגע ממש בשאלה שלך לגבינו. שטראוס בין 2002 ל-2007 הכפילה את עצמה מחברה של 3 מיליארד שקל ב-2002, סיימנו את 2007 ב-6 מיליארד שקל, ורוב הצמיחה היא מחוץ למדינת ישראל. וחברה שמכפילה את עצמה ב-5 שנים, זאת חברה שאת הגידול ברווח שלה מביאה מהצמיחה. זה 5 שנים של צמיחה דו-ספרתית. ושאתה מגיע לשנה שבה אתה צריך להסתכל אחרת על התרחיש מולו אתה עובד, כי אתה בוחר בתרחיש אחר. ואמרתי את זה קודם, התפקיד שלנו לא לנחש, התפקיד שלנו הוא לעבוד מול תרחישים. אין לנו, לאף אחד מאיתנו בסופו של דבר, גם אם אנחנו למדנו את התהליכים, למדנו מה הוביל התהליכים האלה, יצרנו את ההבנות שלנו ואת הערכות שלנו לגבי מה שיקרה, מי כאן צריך לשים את זה בצד, כי זה ניחוש. התפקיד שלנו להגדיר תרחיש. שמולו אנחנו בוחרים לעבוד, ודרך אגב, הוא לא מכינים את החברה, ועד סוף 2008 נכין את החברה לתרחיש הזה, ומכינים גם במגירה תרחיש אחד יותר קשה, לא תוכנית מלאה עדיין, אבל הבנות, לאן ניקח את החברה, גם אם תרחיש יותר קשה יתממש. בתרחיש שלקחנו ובחרנו לעבוד מולו, זה תרחיש שבו שיעורי הצמיחה יהיו מאוד מאוד נמוכים מבחינתנו. וזה אומר שבעצם אתה
פתאום עובד בחברה שאם קודם היא שיפרה את כל הפרמטרים של הרווחיות והתזרים וההרזר דרך הצמיחה הגבוהה, פתאום אתה עובד בחברה שהיא מניחה שהיא לא תצמח, ולוקחת את ההנחה שהיא שמרנית לגבי היכולת שלה לצמוח בשנה הזאת, ואז אתה צריך לבחון את הדינמיקה בתוך החברה, זה יותר מכל דבר אחר, זה לא רק את הנחיות לקצץ הוצאות, זה דינמיקה של חשיבה, כי חברה ששיפרה את כל הפרמטרים דרך צמיחה מהירה, פתאום צריכה לחשוב אחרת לגמרי, על איך היא משפרת את הפרמטרים כשאין צמיחה. ואין ספק שצריך להסתכל על כל המרכיבים, ואנחנו מסתכלים על כל המרכיבים, ואני אומר, איפה ההזדמנות כאן? לא הזדמנות גדולה במונחים של איזו עסקה בלתי רגילה, ואני אגע גם באפשרות כזאת תכף, אלא הזדמנות שאחרי 5 שנים, בעצם יש לנו הזדמנות לפתוח מההתחלה, מגראונד זירו, תחומים שלא הסתכלנו עליהם ב5 שנים האלה. ומסתכלים עליהם ובוחנים אותם ובוחנים את עצמנו ושואלים שאלות שלא שאלנו את עצמנו ב5 שנים האלה. וכי אנחנו מבינים שהולכת להיות שנה אחרת, ואני רואה בזה הזדמנות, וזאת הזדמנות באמת לעשות דברים שלא עשינו 5 שנים, ושנסיים לעשות את הדברים האלה, ונכין את עצמנו לעוד קפיצה, בין אם תתחיל עוד שנה ובין אם תתחיל עוד שנתיים, נתחיל את התהליך הזה בהחלט ממקום שאנחנו מוכנים הרבה יותר טוב לקפיצה הבאה. ערב, ועוד כמה מילים. יש פה הרבה אנשי שיווק ומדיה, אני חושב, באולם. אולי תוכל להגיד בשתי מילים גם על ההסתכלות שלכם, שאמרת לי שאולי תהיה לכם הסתכלות אחרת קצת, איך אתם עושים את כל הפעילויות שיווק ופרסום שלכם. מה אתם חושבים שצריך להסתכל מחדש? כן, ראשית, הדבר הכי בסיסי שעשינו, לקחנו ופתחנו ממש מאפס את כל ההסתכלות שלנו לתוכניות השיווקיות של 2009. עמוס, רואי בינתיים ייצר לך קצת הכנסות, כי הוא באמת השתתף בזה, שלח אס-אמס ככה מהיר. גם בארץ וגם בעולם הסתכלנו למעשה מחדש על כל ההשקעות שלנו בתחום השיווק, במטרה למעשה להבטיח שכל שקל שנשים בתחום הזה ב-2009 יהיה מאחורי הסוסים הנכונים. ואין לנו ברירה, אלא בשנה כזאת להבטיח שכל שקל שנשקיע, כל שקל שנשקיע, ייתן לנו הרזר. במונחי צמיחה, במונחי רווח, ובמונחי תזרים מזומנים. וזה מחייב אותנו להסתכל מחדש על תוכניות שיווקיות. זה מחייב אותנו להסתכל מחדש על הקטגוריות מוצרים שאנחנו רוצים להשקיע בהם בימים כאלה. אנחנו שואלים את עצמנו שאלות, אבל בעיקר שואלים את הצרכנים שלנו שאלות. זה מעניין לראות איך צרכנים עונים לך בתקופה כזאת, ודרך אגב, לאורך מיתון, בין אם זה בתוך השנה הראשונה, ובוודאי אם זה נמשך 2 שנים, הצרכנים משנים את הצרכים ואת המגמות ואת האופן שבו הם מסתכלים על העדפות שלהם. ולמדנו את זה במיתונים קודמים. בשנה הראשונה למשל ראינו ירידה במוצרים כמו שוקולד, ראינו קפיצה גדולה בשנה השנייה. זה נכון, זה היה הפוך בקטגוריות אחרות. אתה צריך להבין מה הצרכנים אומרים לך שהם יעשו בשנים כאלה. אנחנו מתאימים היום את התוכניות מחדש לשנה מעין זו, בונים אותם גם בהיבט של הקטגוריות, גם בהיבט של המוצרים, גם בהיבט של המותגים מחדש לחלוטין. ובאותו זמן, בוודאי, משקיעים הרבה מאוד מאמץ ולנסות ולייעל את האופן שנשקיע את הסכומים האלה, גם מול ערוצי המדיה השונים וגם בשינוי התמיל של המדיה בשנה כמו זאת. אנחנו בהחלט עשויים לדבר על תמיל אחר של השקעות בפרסום ובמעמד שיווקי בשנה כמו זאת, ואולי בשנה נוספת מעבר לה. ומשפט אחרון, רלוונטי לתקופה כמו זאת, אין ספק שאתה צריך להשקיע בליבת העסקים שלך, אין ספק שאתה צריך להשקיע באותם מרכיבים שתמיד עובדים, שתמיד מנצחים, לחזור אליהם לבייסיקס האלה בתקופה כמו זאת. אין ספק שאתה צריך, בוודאי בתרחיש הראשון, לעשות הכל כדי לא לפגוע בנכסים הכי משמעותיים שיש לך. אם אין לך ברירה ואתה הולך לתרחיש יותר קשה, יכול שאתה צריך לפגוע גם בנכסים כאלה. אבל בתרחיש הראשון, אל תפגע לא באנשים, לא במותגים, בנכסים הכי חשובים שיש לך. תחפש את ההזדמנויות. ואנחנו הכנו את עצמנו, מבלי שידענו מתי דבר כזה יכול לקרות, אבל אנחנו עם 1 מיליארד שקל על המאזן, מגיוסים שעשינו ונערכנו את תקופה כמו זאת. אנחנו מחפשים היום הזדמנויות בעולם כדי להמשיך את תהליכי ההתרחבות, בהזדמנויות שאנחנו בהחלט חושבים שאנחנו מאמינים שנמצא הזדמנויות ייחודיות. והדבר האחרון והחשוב כדי לסיים את הדברים האלה, למיתון נכנסים כמו בכניסה לסיבוב ביום גשם. נכנסים בזהירות, אבל היציאה ממיתון מתרחשת במהירות גדולה. צריך להמשיך ולהסתכל בכל רגע נתון על הרגע הזה
שנצא מהמיתון, ולהיות מוכנים ליציאה הזאת, כדי שהיציאה הזאת תהיה הכי מהר שאפשר. ארז, עשיתם לא מזמן רה-ארגון גדול בחברה, עברתם לניהול שהוא קצת יותר מטריציוני, אני צודק. זה תמיד דבר שנראה מעולה במצגות, אבל החיים הרבה יותר מסובכים. אני מתאר לעצמי שמנהלי דרגות הביניים אצלך פחות עליזים. כן, בהחלט זה אתגר. זה אתגר. אנשים, יותר קל לאנשים ללמוד דברים חדשים מאשר לשכוח את הישנים. ואין ספק שאתה עושה שינויים מהסוג הזה בחברה, אפשר ללמוד דברים חדשים, אבל מחוברים יותר מדי לצורת חשיבה הקודמת. ואם אני, כדי להמחיש את הדברים בצורה הכי, הכי פרקטית, הדבר המרכזי שעשינו, זה למעשה מהלך שבא ואומר, ואני אמחיש אותו על ישראל, מהרבה מאוד מותגים יותר קטנים, שהם מותגים חזקים, אבל קטנים, ביצענו מהלך שמשנה לחלוטין את התפיסה שלנו, ובמקום לפעול מלמטה למעלה, הקטנו את מספר היחידות העסקיות, ריכזנו את כל הפעילות בישראל בשתיים בלבד. השתיים האלה מחוברות הכי חזק, לא לקטגוריות מזון, אלא לצרכים של צרכנים מתוך הסתכלות, שבאופן הזה נביא את החדשנות הכי מעניינת, שתאפשרנו גם לצמוח בחול. תענוג והנאה ובריאות ואיכות חיים. ולאט לאט, ברגע שאנשים מתחילים לחשוב לא על שוקולד, או על קפה, או על חלב, או מחלבה, או על סלטים, הם חושבים על תענוג והנאה ועל בריאות ואיכות חיים. וסביב שתי יחידות האלה, אנחנו למעשה ריכזנו את הפעילות בישראל, כאשר אנחנו מצמצמים באופן משמעותי את מספר המותגים וחושבים הפוך. הקמפיין שרץ ממש בעצם הימים האלה הוא קמפיין שפעם ראשונה אנחנו מריצים קמפיין על מותג חברה אחד, שם חברה אחד, מותג חברה אחד, והמותג חברה הזה מכתיב למותגים האחרים את צורת ההתנהלות שלהם. המהלך הזה הוא מהלך שמשנה את החברה, משנה את כיוון החשיבה בחברה, הוא קשה, אבל צריך להתמודד איתו בצורה טובה. רועי, אתה קונה מניות שטראוס? מה, שכנע אותך? או סלקום? או גוגל, כמובן, סליחה. קודם כל, אנחנו, ההבחנה הראשונית שלנו, קודם כל... ביי, סל או הולד. לא, קודם כל, בגדול, זה החברות שצריך לקנות. אני צריך להשקיע עכשיו במניות או לא, זה דיון בפני עצמו. אבל אם לקנות מניות חד משמעית, אחרי שהכל ירד, המדדים ירדו 50%, וחברות שאיניהן בראשן מבינות שעכשיו השאלה זה אם הם ישרדו או לא ישרדו, לנו יש את הפריבילגיה להחליט עם מי אנחנו רוצים להיות. אז בוודאי שאחרי שהכל ירד כל כך חזק, כדאי ללכת למניות שאנחנו יודעים, אחד, בוודאות שהן ישרדו, שתיים, יוכלו לייצר ערך ולא רק לשרת את החוב של הבנקים ושל בעלי האג"ח הקונצרני. קל וחומר, אם אנחנו מדברים על חברות שיכולות לנצל את חולשות המתחרים ואת חולשות הבעלים של המתחרים, חברות שמייצרות תזרים חזק, חברות שנהנות מאמון שוק ההון, כי אם הם יצטרכו למחזר את החוב שלהן, מכיוון שהחוב נסחר בצורות סבירות, הם יוכלו להמשיך וליהנות מהזמן, ולכן בגדול, חד משמעית, זה פרופיל החברות שצריך לקנות. לפני שנעשה סבב מסכם, שאני אשאל את כולכם את אותה שאלה, מאיר, גוגל, אתם בגוגל, אתם הרי יודעים הכל. אתם יודעים על כל החיפושים שלנו, אתם יודעים לא רק מה אנחנו עושים ולא רק מה עשינו, אלא אנחנו, גם מה אנחנו מתכוונים לעשות, כי כשאנחנו מתכוונים לעשות משהו, אנחנו ישר הולכים קודם כל לגוגל. אז בוא תספר לנו קצת על הגולשים הישראלים, משהו שאנחנו לא יודעים, משהו שאתם בגוגל יודעים. הדבר היפה, ואני קצת אתקן אותך, זה לא שאנחנו יודעים הכל, זה שאתם יודעים את הכל. אתם יודעים את הכל. ואתם מחזיקים את זה אצלכם על הסרברים, just in case. לא, אני אסביר. אתם יודעים את הכל, כי המוצרים שלנו שמראים לכם מה אתם מחפשים, פתוחים לכולכם ובחינם. אז שמעתם היום על הדברים הנפלאים שיוצאים ממרכזי הפיתוח בישראל. אחד מהם זה מוצר שנקרא Google Insights for Search, אוקיי? כל אחד ממכם יכול להכניס למנוע חיפוש Google Insights for Search, וזה מאפשר לכם להשוות ולראות מה צרכנים מחפשים, צרכנים ישראלים, צרכנים לא בישראל. זה מאפשר לכם לראות את מגמות החיפושים על פני זמן, זה מאפשר לכם לראות חיפושים של המותגים שלכם לעומת המותגים של המתחרים שלכם, ולכן זה באמת, אני ממליץ לכל אחד שיושב פה ולכל אחד מחברי הפאנל,
לעשות את החיפושים האלה. אם רואי יצא לי לפני 3 שבועות, רואי לעשות חיפושים מעניינים בתחום הפיננסי. מאיר, ספר לנו משהו שאנחנו לא יכולים לראות בגוגל, שאתה רואה כי יש לך קצת גישה יותר טובה לדאטה בייס. אבל אין את זה, זה בדיוק העניין. זה היופי. מה שאני רואה זה מה שאתה רואה. מה שאתה לא רואה, גם אני לא רואה, ייתכן שהאלגוריתם שלנו כן רואה אותו. אוקיי. עכשיו, מה שאני מבקש בסבל ה... אבל אולי למילה אחת, גיא, לענות על הנקודה הזאת, כי אני חושב שאתה פתחת את הדברים שלך בצורה מאוד מעניינת, וכולנו פה דיברנו על הקושי ומה יהיה, ואז אמרת, תראו, דבר אחד בטוח צריך להתרכז בלבנות ערך ללקוח. אז אולי מילה אחת על לא רק איך אנחנו נכנסים למיתון, אבל מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לצאת ממנו. כי הרי אם כולנו פה נדבר רק על איך אנחנו עוצרים את הביזנס, אז זה בוודאי רק יגביר את המיתון, וכולנו מבינים את זה היטב. ולכן השאלה, איך יוצאים? ובדיוק להתחיל גם מהכיוון שלך, מהצרכן. אז צריך לזכור, גם בתקופת מיתון, ישנם הזדמנויות אמיתיות, וזה מתחיל מהצרכן. אתה דיברת, ארז, על שינוי תמהיל המדיה, לדוגמה. הצרכן בתקופה של מיתון, וזה הדברים שאתם יכולים לראות בכלים שלנו, הצרכן בתקופת מיתון, דבר ראשון, יש לו יותר זמן פנוי, ודבר שני, הוא משקיע את הזמן הפנוי הזה יותר בבית לעומת בחוץ. הכוח הקנייה שלו יורד, גם זאת עובדה. הוא רואה את הפנסיה שלו יורדת, הוא חלקם... זה זמני, זה זמני. זמני, זמני. אבל כוח הקנייה שלו יורד, אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שהוא מתחיל להיות הרבה יותר חכם בצריכה שלו. הוא רוצה לדעת היטב לפני שהוא מקבל החלטה על קנייה, להשוות את המחירים, להסתכל על המוצרים, לבדוק קצת יותר ממה שהוא היה בודק קודם, ואת כל הדברים האלה, כמו שאמרתי, הכל פתוח ואפשר לראות אותם, אותו סיפור על הכספת, אפשר לראות שכמות החיפושים על כספת עלתה, ואפשר לראות באיזה מדינות היא עלתה יותר או לא, לעשות שעורכים על מיתון, דברים שמאוד מעניינים. אבל בגלל שהצרכן באמת עובר למדיומים האלה ועושה צריכה יותר חכמה, אז באים המפרסמים, כמו שטראוס וכמו אחרים, ואומרים, רגע, השאלה פה, איך אנחנו צריכים לשנות את ההתנהגות שלנו בהתאם להתנהגות של הצרכן, וגם הם בצדק מחפשים את הכלים היותר אפקטיביים, היותר מדידים, אלה שמביאים להם תשואה יותר גבוהה להשקעה. ולכן אני חושב שזה מעניין שלמרות שהתחזיות, לדוגמה לשוק הפרסום, שכפי שאתה יודע, הן תחזיות לא טובות, נכון? הפרסום באופן היסטורי הולך עם התל"ג, זאת אומרת, עוגת הפרסום צריכה... חוץ מבגוגל, חוץ מבגוגל. לא חוץ מגוגל, אבל הערוצים שיהיו יותר אפקטיביים, אין ספק שגוגל היא דוגמה מצוינת לכך, היא בטח לא היחידה, תמהיל המדיה ישתנה, ואכן התחזיות, ששוק האינטרנט ימשיך לצמוח, גם בתקופה של שוק הפרסום קטן. אוקיי. אני ברשותה... תמיד שמדברים על מיתון, אני נזכר במשפט שאומר שמיתון זה כמו כשאנשים נמצאים במים ויש שפל, כן, פתאום רואים מי הוא ללא מכנסיים. אז בנקודה הזאת אני חושב שמה שיבדיל בין חברות מצליחות, בין אלה שיצאו מחוזקות מזמן מיתון ואלה שלא, יהיה אלה שהתרבות הארגונית שלהם וההתייחסות שלהם לאנשים והנכונות שלהם, של האנשים, לתת את כל מה שיש להם, גם בזמן מיתון, היא החזקה ביותר. בסופו של דבר, לנהל ארגון בזמן שהכל הייפ והכל זורם ויש מסיבות והילולה, זאת משימה אחת. ליצור מוטיבציה בקרב אנשים גם כאשר יש חרדה, מאשר מה יהיה מחר, ואז גם להשיג מהאנשים את כל המוטיבציה שלהם, זאת משימה אחרת, ושם בדיוק ייבחנו מנהלים. בדיוק בנקודה הזאת. אוקיי, אז באמת, הסבב האחרון שלנו מתייחס לדברים שמאיר אמר. אני רק מבקש מכם בתשובותיכם, יושבים פה בקהל רק בעיקר אנשי עסקים, והם באמת לא רוצים סיסמאות, הם באמת רוצים לצאת עם ערך. אז אני מבקש מכל אחד מכם להגיד מהו לדעתו בביזנס שלו, או כמנהל של חברה גדולה, האיום המשמעותי ביותר, ואיפה יש הזדמנות הגדולה ביותר, ואם אפשר דברים ש... גם לאנשים בקהל יהיה מזה ערך. עמוס, בבקשה. איום והזדמנות. תראה, צר לי אבל התשובות הן בנאליות באמת. כן? כי האיום הגדול ביותר הוא באמת ירידת הביקושים. כן? מעבר כמובן, אני בכלל יש לי אמירה שהיא נכונה גם אגב לזמן מיתון וגם לא לזמן מיתון. האיום הכי גדול לעסק זה השאננות. זה האיום הכי גדול עלינו כמנהלים, אין איום יותר גדול מזה.
ואין ספק שבו, מה שאנחנו מדברים כרגע זה הירידת ביקושים, זה האיום הכי גדול שלנו. ההזדמנות הגדולה ויותר, כמו שאמרתי מקודם, כן, כשהמים יורדים, אז רואים מי שנשאר בלי מכנסיים. בסופו של דבר, כן, יש מישהו בענף התקשורת שלא לובש, לא לבש מכנסיים בשנים האחרונות? אני לא יודע, אל תשאל אותי. אני מנהל את העסק שלי, אני יודע אם אני לבוש מכנסיים או לא, וגם זה לא תמיד. אז בוא נעזוב את זה, אני לא מנהל, אני מנהל, אתה יודע, יש לי תמיד הרגל, אגב, אני מדבר רק על העסק שלי, לא על העסק של המתחרים שלי. אני יכול לומר שההזדמנות הגדולה שלנו היא בזה, להאמין בזה שאנחנו, היות ואנחנו מנהלים יותר טובים, והארגון שלנו, אגב, לא כאינדיבידואל אחד, כן? כי הבעיה היא לא, תראה, בארגון שיש בו 4,000-5,000 עובדים, ואגב, יש מאות מנהלים, יש להניח שבממוצע, אגב, העובדים, בארגון של 5,000 עובדים אחד ו-5,000 עובדים שני, רמת העובדים והמנהלים הממוצעת היא אותו דבר כשאתה בודק כל אחד לחוד. מה שמבדיל בין ארגון מנצח לבין ארגון נכשל היא לא רמת האינדיבידואל, היא היכולת של כולם לנגן כתזמורת מנצחת. וכאן ההזדמנות הגדולה ביותר של ארגון, כן, לעבור את המצב הזה. אתה יודע, אגב, אני רוצה להזכיר את מה ש... אתה יודע, ווינסטון צ'רצ'יל אמר פעם, מה זה מנהיגות? ומשפט שעד היום נחרט לי בזיכרון, שמנהיגות היא היכולת ללכת מכישלון לכישלון ולשמור על הפשן שלך להוביל את העסק. זאת המנהיגות האמיתית בזמן מיתון, כאשר השמיים מתקדרים, וכאשר הדברים לא זורמים בדיוק מתי כמו שרצית, וכל יום אתה חוטף מכה מכיוון אחר, זאת ההזדמנות הגדולה. ויצאו ממנה מחוזקים מי שהיחידה כולה יש לה את היכולת הטובה ביותר. זה נשמע אולי קלישאה, אבל מה לעשות, זאת המציאות. ערב. ברמה הפרקטית ביותר, האיום הגדול ביותר עלינו זה איום של מטבעות בשווקים מתעוררים. ההזדמנות הגדולה ביותר שלנו זה לקחת מבנה פיננסי שבנינו אותו לתקופה הזאת ולממש היום הזדמנויות שיש בשווקים. השאלה הגדולה היא מה זה הזדמנות, דרך אגב, שאלה מעניינת בתקופה הזאת, כי שכל המכפילים יורדים, ברוסיה הם 4, בהודו הכי גבוה, הודו היום הכי גבוה עם 12, כל השאר ביניהם, כולל ארצות הברית עם 11, אירופה עם 8, ממוצעים אני מדבר. לכאורה מכפילים נמוכים, אבל השווקים צופים חצי שנה קדימה לפחות את ירידת הרווחיות של החברות, בין 30-40% ירידת רווחיות, ולכן המכפילים האלה לא כך נמוכים כמו שהם נראים. ולכן יש פה שאלה גדולה, מה זה הזדמנות, וזה דיונים שאנחנו כרגע מנהלים אותם, האם זה מחירי 2001 או מחירי 2004, מה זה הזדמנות היום. אבל בהחלט כאן יש הזדמנויות באותם מקומות שלהם אנחנו מכוונים את המשך ההתרחבות, גם כי יש שם גורמים שימכרו היום כנראה במחירים יותר נמוכים, וגם כי יש לנו את היכולת לבצע את המהלכים האלה. אבל אני רוצה להתרומם לרגע לרמה אחת מעל שני ההיבטים הפרקטיים ביותר שבחרתי לאיום ולהזדמנות. אני חושב שברמה הגבוהה של הארגון, האיום וההזדמנות יושבים על מקום אחד, יושבים על המנהיגות שלנו. אני חושב שיותר מאי פעם אנחנו נבחנים על המנהיגות שלנו, ביכולת שלנו לקחת ארגון עם כל הקשיים, אנחנו באים הפחדים שלנו גם מהבית, שלא תהיינה יבנות כל אחד מאיתנו. הלחצים שיושבים עלינו היום הם לחצים שהם בהחלט מגיעים מכל כיוון אפשרי כמעט, ואתה צריך לקחת את הארגון להאמין שאפשר להוציא את המקסימום מהמקום הזה שאנחנו נמצאים בו, ואפשר לעשות הרבה כדי לקחת את הארגונים שלנו דווקא מהמקום הזה באמת להתחזק, וזאת לא סיסבה. זה יושב על היכולת מנהיגות, לא רק של אדם אחד, של לא מעט אנשים בכל הרמות של הארגון, לקחת את הארגון להאמין עם אופטימיות ועם הפעולות הנכונות מצד שני, עם הנחישות הנדרשת כדי לבצע ולהפוך את מה שאנחנו נמצאים בו להזדמנות, ולא לחרוג מקווים של אסטרטגיה שלוקחת אותנו קדימה, והיא מאוימת היום מכיוונים שונים, לא לחרוג משם, לא לסטות משם, לא באופן שאנחנו מטפלים בכיוונים שאנחנו לוקחים את הארגון, לא באופן שאנחנו מטפלים בנכסים הכי חשובים שיש בארגון, ובראשם האנשים שלנו. הקונסיסטנטיות, העקביות הזאת, היכולת לקחת את הארגון קדימה, עם המנהיגות הנדרשת, זה גם האיום וגם ההזדמנות. רועי, אתה תהיה אחרון, כי כולם רוצים לדעת אם לקנות או לא. אז נתחיל עם מאיר קודם. יופי, יש
לי פחות דקה לחשוב. תראה, אני חושב שהאיום הכי גדול, וזה מתקשר בהחלט גם לעניין המנהיגות, הוא כניסה לפאניקה. בדיוק מה שאני חושש ולא רוצה שיקרה, לא לארגון שלנו, וכמובן לא מאחל לשום ארגון אחר. אני חושב שפאניקה, ובמיוחד עיבוד הרציונל בתקופה הזאת, ואנחנו רואים כבר סממנים של דברים שהם לא כל כך לוגיים, אוקיי? אתה רואה שהמשבר מתחיל לעבור מהרמה הלוגית שלו לרמה האמוציונלית שלו, הפחדים. ואני חושב שזה האיום הכי גדול. כי אני חושב שאם נמשיך להיות עם היד על הדופק, אוקיי? נסתכל למציאות בעיניים, גם למציאות הקשה, אוקיי? ונתאים את עצמנו אליה, זה כבר התחלה טובה. Not to freeze up. וזאת נקודה מאוד חשובה, כי תראה, כולנו אומרים שנת 2009 תהיה נוראית. אבל האמת היא שזה לא הולך ככה, אוקיי? נכון שנראה שעברנו את החלק הפיננסי של המשבר, ואנחנו עוברים עכשיו לחלק הריאלי יותר של המשבר. אבל איך שהמשבר הזה ייראה ברבעון... תהיה בטוח. אוקיי, תחזית. איך שהמשבר הזה ייראה ברבעון הראשון, יהיה מאוד מאוד שונה מברבעון הרביעי. האמת היא שהדבר היחיד שאנחנו יודעים עכשיו בוודאות, זה ש... אנחנו לא יודעים, לא יודעים איך הוא יהיה בראשון, הראשון לעומת הרביעי. מה זה מצריך אותנו? זה מצריך אותנו כאנשי עסקים לפתח את הכלים ואת המיומנות, להסתכל מה קורה ברבעון הראשון, ברבעון השני. לי כמובן יותר קל בארגון שיחסית יותר קטן, לפחות הארגון שלנו בארץ, אני מסתכל על תוכנית העבודה שלנו כתוכנית חיה היום. כן? Living document, כל רבעון אני אסתכל עליה, אסתכל על המציאות ונבחן אותה. אבל אני חושב שההסתכלות רציונלית אמיתית ולא איזשהו פאניקה ובוא עכשיו נעצור, נפסיק את כל ההוצאות וזה, זה בוודאות יביא אותנו לאבדון. אז זה הנקודה הזאת. לגבי ההזדמנות, אני חושב שההזדמנות הגדולה, שזה גם היפוכו של העניין הזה, הוא לעזור לכולנו לצאת מתוך הדבר הזה ולצאת מתוך המשבר, גם אם אנחנו עכשיו קצת מקדימים את המאוחר, צריך להיות בעבודה אמיתית, במקרה שלנו, מול הלקוחות שלנו, עם הלקוחות שלנו, עם השותפים שלנו, ולראות, כמו שאמרת, איך אפשר ליצור יותר ערך, בין אם זה בלהביא לקוחות חדשים שיהיה הרבה יותר קשה, בין אם זה איך להביא החזר על השקעה יותר נכונה, וכל אחד צריך לעשות את זה בתחומו הוא, בהתמקדות ובעסקי הליבה שלו. אוקיי, ארז, אם אתה רוצה להגיד משהו, אז נורא נורא קצר, כי כולם רוצים לשמוע את ההוראת קנייה ומחירה של רועי. משפט אחד, אני מסכים שהמשבר הפיננסי עוד לא נגמר. העולם מחק עד היום 660 ביליון דולר, והעולם הפיננסי הולך למחוק עוד כ-350 ביליון דולר, יגיע בערך לטריליון מחיקה. המחיקה הקלה הייתה היא אחרינו, כי נמחקו הגושים הגדולים של מכשירים מורכבים. המחיקה הקשה לפנינו, הכסף הקטן, כרטיסי אשראי, בתים, מכוניות, צרכנים, אחד-אחד, זה המחיקה הקשה. היא עוד לפנינו 350 ביליון דולר מתוך טריליון. ובהיבט הזה, לכן, חלק, לפחות באופן חלקי, יש פה חלק עוד קשה במשבר, גם בהיבט הפיננסי, שעדיין לפנינו, ותהיה לו השפעה גם על ההיבט הריאלי. רועי. אני אהיה תמציתי, אני אדבר קודם כל בהיבט של איום והזדמנות עלינו, בתור אנשים שצריכים לנהל עסק. אני חושב שהאיום הכי גדול שלנו, כמנהלים, זה שאנחנו רובנו לא מפנימים מספיק מהר את הסיטואציה, וחוסר הפנמה מהירה של הסיטואציה זה איום עצום לעסקים, כי יכולת התגובה המהירה, ואני לא רוצה להיכנס לסיסמאות על אסטרטגיה וכולי, היא המפתח, זה להבין שאנחנו מדברים על תהליך שיהיה ארוך, ולדעת לתרגם את זה להמון מקומות, במקרה שלנו לניהול ההשקעות, לגישה השיווקית שלנו, לערוצי השיווק שלנו, המון החלטות עסקיות שנגזרות מהיכולת אחד להפנים, שתיים לבצע ושלוש לעשות את זה מאוד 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 מהר. ההזדמנות הגדולה זה שהמתחרים שלנו לא מפנימים את זה מהר, ואם הם מפנימים הם לא מבצעים, וזה המשחק הגדול פה בין גופים שהתחזקו לבין אלה שימחקו. בראייה של לקוחות, אני לא הייתי ממהר לנסות להפוך להיות מיליונר מהמציאות או מהמציאות לכאורה שיספרו לכם
שיש. למה? יש הרבה מאוד מיליארדרים שהפכו מיליונרים בחודשים האחרונים. כן, אז בואו, מכפילים, אני יודע שפה לא יושבים כלכלנים, אבל מכפילים של 4 ומכפילים של 8, מצלמים תמונת רווחיות נוכחית, או ערכות מגוחכות של אנליסטים על רווחיות עתידית. המכפיל הזה של 4 הופך להיות פתאום, אתם רואים שאין שם מכפיל, כי אין שם רווח. אז חבר'ה, תיזהרו מהמכפילים הנמוכים האלה, אנליסטים תמיד שוגעים ביכולת לחזות את עומק ועוצמת המשבר, אז הייתי מאוד מאוד נזהר. וגם השאלה הקלאסית הזאת של האם שוק, מה אנחנו חושבים על שוק המניות, לא כל כך רלוונטי. רלוונטי לכמה כסף יש לך וכמה תנודתיות אתה מוכן לספוג. אז מי שיש לו טווח השקעה ארוך ומי שיש לו הרבה מאוד כסף, אז הוא ייכנס, וגם אם ירד עוד 20% ויכול לרד 20% יקנה עוד. זה לא המצב של רובנו, אנחנו נכנסים לסיטואציה מאוד מאוד קשה, וצריך להחליט ולהבין שההזדמנויות או כאילו ההזדמנויות האלה הם לגבי רובנו לא כל כך רלוונטיות, אז אל תנסו להפוך את עצמכם למיליונרים מהסיטואציה הזאת. אוקיי, אני אסיים רק במשפט, באמת בשליש משפט. עמוס הזכיר את ווינסטון צ'רצ'יל, אמירה מפורסמת שלו, אבל אני עדיין חושב שהאמירה הכי מפורסמת של צ'רצ'יל, והיא שאני יכול להבטיח לכם רק דבר אחד, וזה דם, יזע ודמעות. תודה רבה לכולכם.